Another Technion edition, another ערב הספוקן רוג'רס, another Technion edition, another ערב הספוקן הראשון פה, אבל ערב שיזכר לדורות. מקווה שכולם לקחו לעצמם דיר על היד, או איזה המבורגר, משהו לשים בפה בזמן שהפיות שלנו עובדים. על הגיטרה רון בסלר! יש לנו פה הרבה חברים נרגשים לקראתכם, אבל מישהו צריך להיות ראשון. מישהו צריך להיות ראשון, ולצערי הייתה משיכת קשים, ואני עליתי בגורל. אמרו לי, רצית להנחות את הדבר הזה, אז תזרוק את עצמך מתחת לגלגלים של האוטובוס בבקשה. פאבים זה תמיד נורא מוזר, אה? יש בפאבים משהו נורא מוזר כזה. אבל בסדר. מתוך כמה? אני רוצה לשתף אתכם בבוקר שלי. כשאני קם בבוקר, אני זורק מעל צמיחת חדי הקרן והקשת בענק שלי ושובר מיקרופון. רגע, רגע, אנחנו נרים את המיקרופון ונתחיל מההתחלה, כי למה לא? יש לנו פה מרחב קטן, אני... מה לעשות, אני ישראלי, אני מדבר עם מלא ידיים, וזה עוד לפני הבירה. אז כשאני קם בבוקר, אני זורק מעליי תמיכת חדי הקרשן והענן שלי ומדלג על המקלחת. בהומואירוטיות אני נותן למים לזלוג על הגוף שלי בזמן שאני חופף את השיער ב-Men and Shoulders ומעשה את השרירים בסבון וריח לילך חד מיני. אני לא מפיל את הסבון, הוא נוזלי. אני מדלג למטבח ומכין לעצמי כוס קפה הומוסקסואלי, גדול ושחור, עם נשנוש של בוקר, קערת קריות. בתוך תיק צד הומואי אני אורז לעבודה את הבגט הפאלי שהספיק להתקשות, ובעבודה אני נותן לבוסית שלי דיווח גיי לחלוטין על אחוזי הצמיחה ברבעון האחרון. כשאנחנו יושבים לאכול, האצבע שלי עוברת על המנות בתפריט באופן קווירי. אני גם עוצר מונית בהרמת יד קווירי. אני לועס באופן גאה, הצעדים שלי עליזים, הטעם שלי מתהפך והבגדים שלי כל כך מתרוממים. אני קונה בקסטרו. כי כשאתה ברוב סטריטיותך המאוסה פונה אליי ואומר, אחי, זה היה כל כך גאה מצדך. אני יודע שאתה רק אומר, זה מותר? אני יודע שאתה רק אומר, אני לא מבין. אני יודע שאתה רק רץ במהירות האור דרך אותן מחשבות ומסקנות בתת מודע שפעם גם אני רצתי דרכם. אחת, הגבריות שלי שברית אותי מוסטה. שתיים, אבא אמר, תהיה גבר. שלוש, החברים אמרו, מה אתה מתבכיין כמו נקבה? ארבע, בטלוויזיה כל הגברים נראים אותו דבר, הם צריכים להיראות ככה גם במציאות. חמש, יש לי ביצים, אבל אם אני לא אראה לך אותם, איך תדע? אחת, הגבריות שלי שברית אותי מוסטה. שש, נשים הם לא גברים. גברים הם לא נשים, אתם לא יכולים לעשות דברים אחד של השני אחד. אל תרמוס, אבל זה מיתוס, לא נוח. הגבריות שלך היא כמו סטייק פרה מטובל בסיגריות, כמו נשק אוטומטי לא נצור על הכתף, כמו סימן של כף יד על הלחי של אשתך. היא צומחת בחדרי כושר סטרילים ממוזגים, כאלה שלא מאפשרים לחוש בשריפה האמיתית. לא, לא זאת של שריר נמתח, אלא של תודעה נקרעת מהסתכלות כנה, ישירה בעצמך. אז כשאתה אומר לי שזה גיי מצידי, אני יודע שאתה מתכוון להגיד שזה נשי מצידי. אני יודע שאתה מתכוון להגיד שזה אחר מצידי. אני יודע שאתה רק מנסה להגיד שזה אחר מצידך. וזה לא יכול להיות, נכון? הגיע הזמן מתוקה שלי שתביני, הדבר היחיד שאני עושה גיי זה את הבחור שיושב שם. כל השאר זה רק הפחד שלך. תודה. חברים, יש לנו ערב מרגש, מקסים, מלא אנשים מתרגשים פה לדבר אליכם את השירה שלהם בפעם הראשונה או בפעם השנייה או בפעם ה-3001. ומישהו חייב להיות ראשון. מישהו חייב להיות ראשון, אז תפרגנו אנשים, כי להיות ראשון זה קשה, להיות ראשון זה מחייב. אז
כל הדרך שהגיע מהמרכז הרחוק, קבלו בבקשה את רון ביגמן! תודה רבה. כל הזין בטינדר. וגם שלי חדר לשם לא מזמן. אז החלטתי לספר לכם סיפור קטן. על דייט ראשון עם בחורה, מישהי חמודה, חייכנית, מצחיקה, באמת שקיוויתי לתת סיכוי למשהו אמיתי. אבל פתאום הפלאפון התחיל לרטוט. סיגלית 27 מחבבת אותי. הדייט בדיוק בשירותים, אז למה לא להסתכל ואני נזכר במקבט ששאל, למקבל או לא למקבל? ואני נלחם בזה, אבל מציץ בקטנה, אולי סיגלית 27 תהיה שונה, אולי היא לא תשאל ישר מה עושה ואיפה גר, אולי תתפתח שיחה אמיתית. יש מצב שסיגלית 27 חמודה, מצחיקה, חייכנית? הדייט בשירותים ואני בהתלבטויות, הרי הראש מנוסה ויודע שאין טעם לטפח ציפיות, בכל רגע יכולה פשוט להפסיק לענות. אבל הלב, אך, הלב נזכר בהתחלה כשעוד האמנתי שיש טעם להשקיע, כשפתחתי פרופיל של בחורה וניסיתי להגיע גם לתמונה השנייה. ואפילו לשלישית, ולכל אחת שלחתי הודעה אישית, לא היי או אירה או מה המצב או בא לך לקפוץ אליי עכשיו, כשאשכרה השקעתי בלכתוב הודעה חמודה, כשזה היה תחביב ולא עוד עבודה. הדייט בשירותים כמעט שעה, בסיגלית 27 שלחה לי עוד הודעה. ופתאום אני שוב מרגיש את הפוטנציאל וזה מלהיב ומרטיט ושיט. חבל, הזאת חזרה, צריך לסגור את המכשיר שהסתיים כבר הדייט. בא לי להכיר מישהי חדשה, זו שמולי כבר מוכרת והיא מדברת ומדברת ומדברת. ופתאום הפלאפון שוב רוטט וכבר לא אכפת לי מה שהיא אומרת. טוב, הגיע הזמן להזמין חשבון נשיקה ללכי והולכים לישון. סיגלית 27, מה נשמע? אני מצטער שהתעכבתי בתשובה, אבל אני עכשיו איתך ואני זמין לאהבה. אני גם מצטער על הקלישה הברורה, אבל יש סיכוי שאתרה. אבל הלילה נגמר, וגם מחר עובר. כנראה שסיגלית התאהבה באחר. וכשאני מאבד תקווה שהיא תחליט לענות, אני מתחיל לפזול לאחרות. אחרי יומיים רצופים, עם טינדר פתוח וחר המצב רוח, אני מוצף בבחורות. יש את דנה אלונה מיתר וחופית, ואדר ואגר ותמר ושלומית, דניאל נחמדה אך לא יודעת עברית ויעל, קצת שמרנית, פלפלת עושה לי תחקיר ביטחונאי, ציינה בפרופיל שרוצה קשר רציני, אז חשוב לה לדעת שאני זה אני, אבל מי אני? הרי עם כל אחת הסיפור משתנה, יש את רון המצחיק, הרגיש, המשונה, הישיר, העשיר, זה שבכלל לא עונה, ולא. אני לא מקנה, כי זה כבר לא משנה אם את יוצאת במקביל, הרי אני עושה לך את אותו התרגיל, ופתאום אני בכלל לא זוכר מסיפרה סיפור כזה או אחר, יש את זאת שלו, שמה איפור, ואחרת, שהכרה לשיעור והמשמע שנסעה לביקור לשבוע אצל ההורים בקרקור, ורגע, התמונה הזאת, זו בחורה או בחור? זה לא ברור. טוב, אני אעשה לזה לייק ואברר את הסיפור. כי ככה זה משחק של כמויות, ב-$10 אתה מסיר את המגבלות ובבת אחת מסמן את כל הבחורות. וזה עובד לפעמים, אבל הרוב, קצת פחות. ולאט לאט הדחיות מצטברות. וזה כבר לא כואב כמו פעם, כי גם הלב מתחיל לדהות. אם לא אכפת לך כשלא, אז לא אכפת לך כשכן. ואתם יודעים משהו? לא ככה אני רוצה לחיות. אז אולי כל הזין בטינדר, אבל שלי סוף סוף יצא. נעים מאוד. אני רון, וכבר 3 חודשים, שבועיים ויום שאני לא מחובר. וכל וכל פעם שאני בתור או בשירותים, עולה לי אותו צורך מוכר. בא לי להציץ. רק שחטה קטנה. אולי איזה לייק לפני השינה, אבל בינתיים אני חזק. כל הזין בטינדר, אבל הפרופיל שלי עדיין מנותק. תודה רבה. כל הזין בטינדר, אוי, לא ביקרת בגריינדר, חמוד. שם כל הזין, ממי. חברים, אתם לא פה למופע של קונצרט בפילהרמוני. שמעתם משהו שאתם אוהבים? תנו לו ביי! תנו לי לשמוע אתכם, תנו לי לשמוע אתכם. תנו לו בא? יאה! כל הכבוד. תנו לו ביי. חברים, להיות בפעם הראשונה מול מיקרופון,
זה מדגדג מבפנים וזה מלא נמלים וזה הכי מרגש בעולם, אבל אני מבטיח לכם, אותה אתם תשמעו עוד כמה פעמים. קבלו בבקשה בפעם הראשונה מול המיקרופון את הבוגרת הראשונה של סדנת הטכניון, אורלי לביב! ואתה לא תגיד לי, את נוסעת לאט, יאללה יאללה, תעקפי. הדרך תיקח כמה שתיקח, אני מבטיחה, אני לא אסע לאט, בכוונה. הגיע הזמן שתיקח אותי בחשבון. זה לא הפמיניזם שעלה לי לראש, זה מה שהייתי צריכה מזמן כבר לעשות. כי כל מה שנתתי לך נספג ונעלם. התקבל בשני וי כחול, וזה הכל. היה לך ברור, וגם לי, שזה נעשה באהבה, ברצון. זוכר את הארון הגדול שקנינו לפני הרבה שנים? התלבטתי אז איך לסדר את המדפים, איפה התלייה, איפה הבגדים המקופלים, איפה הצד שלך, איפה הצד שלי. אתה גבוה, אני נמוכה. אז אמרתי, טוב, אני ממילא קרובה למדף שקרוב לרצפה. ולאחרונה אמרתי לך, בוא נתחלף במדפים. אמרת לי, זה לא מתאים. לא זכרת לי חסד נעורים. ואולי אני סתם מתלוננת, כי זאת הייתה בחירה שלי להיות מסורה, וטרנית. אני זו שלא ידעה להגיד לא, ולא רציתי להיות רחנית או פנקסנית, ואני הרי מתקתקת, בלי עין הרע. אז מה זה בשבילי לשים כביסה במכונה, לעשות קניות, הסעות מפה לשם? אתה באמת לא מבין מה רע בסידור הקיים. אבל זה חייב להשתנות, כי אני באמת עייפה. אני רוצה שגם אתה תעשה לי דברים. תזכיר לי, איך נהנים? אני רוצה לבקש ושאתה תסכים, כמה זה נעים שאתה מכין לי קפה? תזכור להחמיא לי מפעם לפעם, זה לא מאוד קשה. בוא נחליט שאיזה ערב מסיימים את העבודה מוקדם, נצא לסרט, נשב, נפטפט, ולגבי ההערות על הנהיגה, זה חייב, אבל חייב להיפסק. חברים, ראיתם פעם גבר מתלקח בלהבות ממבט? אז אתם עומדים לראות את זה בפעם הראשונה, גבר מתלקח בלהבות ממבט, כי עשיתי שינוי בליינה בלי לספר לחבר'ה שמופיעים. אז עכשיו אחת הולכת להיות מופתעת שהיא מופיעה, ואחת הולכת להיות מופתעת שהיא עברה למקום אחר בליינה. אז אתם הולכים לראות גבר עולה בלהבות. קבלו בבקשה במחיאות כפיים סוערות את טניה! המסע אחר הקנגלים. המטרה, לסיים את הערב עם כמה שיותר נקודות. יש 15 תחנות לעבור ברמות משתנות והפסקת האוכל תבורות בעוד 9. אני מגיעה לאיקאה חדורת מוטיבציה וממוקדת מטרה. Head start של 100 נקודות. אני רוצה לקנות קנגליק ותולו. אני עוברת את הכניסה, עולה במדרגות, חוצה את הספות, לא מביטה מבט לאחור. את השולחנות, שולחנות הקפה, שולחנות הצד, שולחנות להציצים ושולחנות משחק. אני עוברת בזריזות כי אני יודעת שאם יישאר ולו לחצי דקה, אשאר. ולא תהיה דרך חזרה. אני אצא עם שולחן חדש, זה יהיה מינוס 200 נקודות, זו בכלל לא המטרה. אני רוצה קנגלים. חוצה את המיטות, הארונות, בלי בעיה. מגיעה למדרגות.
עד כה 100 נקודות ובונוס של 15 על כך שלא לקחתי ציפיות לקריות. אני יורדת במדרגות לא במעלית. המעלית מלאה בילדים צופחים, הם מוציאים אותי מדעתי. אז אני יורדת במדרגות. והסל הצהוב של איקאה לצידי מצא אותי מעט הצידה. מחשבה קלה עולה איפשהו במעמקי מוחי, רגע, מאיפה כל זה הגיע? מנורת שולחן, חמישה עפרונות, וזה קטנה, וזה ורודה, כרית בצורת סרדים? הרי אני באתי לקנות קנגלינג. המחשבה חולפת כלא הייתה ואני ממשיכה לרדת במדרגות. הספירה אי שם יורדת למינוס 100, מגיעה לקומה השנייה. או בעצם הראשונה, הקומה הראשונה היא זו שנכנסתי בה או זו שהראשונה מהרצפה. מתחילה לאבד ריכוז ועורדות להן 20 נקודות, לא זוכרת כבר על מה. בדרך לקנגליג יש עוד 4 תחנות. עוזרת כוחות אחרונים זה רק קומה אחת. אם מעשה קיצור דרך בנברי המטבח למקלחת, אחסוך לעצמי לעבור בדקסטיל, זה בטח אותי יפיל. אבל יש עוד 100 מטרים לעבור עד קיצור הדרך. ויש שם צלחות, וכוסות, וכפיות, וקערות, ומטרפות, והמטרפות הן מטריפות. יש לי בבית מטרפה, אבל היא לא המטרפה הזאת. זאת כסופה עם ידית ארגונומית לבנה, לי בבית יש רק שחורה. אז אני מעלימה אותה לסל הצהוב, וחמש נקודות יורדות. מצליחה לחמוק מהמגשים והתחתיות לכוסות, ובין שורות של זכוכית שמתרפלים בעיניי, אני מגיעה לקיצור. עוברת לצד השני, זה כמו חור תולעת בזמן. פיו, זה נתן לי בונוס רציני. Achievement Unlocked, גילוי סודות האיקאה, מקבלת 500 נקודות. אבל פה יש פתרונות, יחסון. היש יותר נפלא מזה? קולב למכנס, מינוס 5, קופסה לפנקס, מינוס 5, פח חדש למקלחת, מינוס 5. הסל הצהוב מחביט, הכתף שלי מתחילה לחרוק. והידית להחליק. אחרי שכל זה נגמר, הצלחתי לעבור את השטיחים בלי נפגעים, כנראה רק בזכות כך ששטיח קשה להכניס לתיק. וככה אני מגיעה לנרות. יש לי כמה נקודות אחרונות. אני נכנסת ומתעטפת בריחות. רוחי כבר נשברה. ולגופי מושך אותי אל ניחוחות וצבעים, והסל הצהוב רק מכביד ומכביד, וכל נר שנכנס לתיק זה עוד שתי נקודות פחות, ועוד שתיים, ועוד שתיים, ועוד שתיים. וכשלבסוף הגעתי לקופה וכרגיל יצאו 500 נקודות בקבלה, ארגנתי את דבריי, הנחתי בטעם איתן ונאנחתי. היום הזה נגמר, אפילו בפלוס שתי נקודות. הגעתי הביתה, התכסיתי בקבלה, ובבוקר למחרת התעוררתי רעננה. שיט, בסוף לא קניתי את הקנגליג. מחר נתחיל מחדש. ושלוש, כל מי שיש לו קנגליג בבית שיצעק יאה. אחד, שתיים, שלוש. יאה! גם לי יש, ליד הפלמבוס, פתיחת חנונים, אני מקווה שפה זה עבד. חברים, אני מקווה שיהיה לכם 5 יחידות במתמטיקה, או 4 יחידות, כי the cat is under the table, the cat is on the table, כל אלה. כי המשתתף הבא שלנו הולך לחדד לכם את כישורי השפה, קבלו בבקשה את אובר איס חייק! Nobody walks into the body part market and buys nothing, and I mean no one. Here, no spices or jewels line the shaded stands, no trinkets or clothes or strange antiques are bought or sold in my dusty streets. But body parts and pieces hanging fresh off the press, ready to be tailor-fit to your ravenous tastes. The body part market is a sacred place where your honesty is only a function of price, of how much you'd be willing to pay to stop looking like yourself now. Don't look at me like that. Think of the possibilities. Think of freedom from that seemingly immutable prison encasing you at this very moment, that flesh and bone you so long to strip out of like the costume you know they are.
Buy yourself a pair of Abercrombie arms tanned to copper tone perfection in the Californian sun. Or trade out last year's chest for a branded pair of Castro pecs so tight you could bounce a fucking quarter off each of the nipples. Guaranteed. Nobody walks into the body part market and buys nothing, and I mean no one. And for the ladies, luscious pairs of anime breasts shaped to perfection by Victoria's Secret's team of elite designers. Heavenly curves to ignite desire in the darkest, most secluded corners of the soul. Just think how you could look at your naked self for hours on end and feel nothing but pride. Ladies! Imagine that satisfied sigh of relief when you realize you'll never have to run your hands over your natural imperfections ever again. Watch us straighten collarbones and shoulder blades with supermodel precision. Watch the hand of God reach down between your legs and give you the thigh gap you know you want. Feel your eyes being pulled slightly apart, chin straightened and skin wiped clean and smooth as glass. We've got Scarlett Johansson's boobs and Kim Kardashian's ass, but both are on back order. I'll put you on the waiting list. Nobody walks into the body part market and buys nothing, and I mean no one. Gentlemen, you know what's coming up next. Join me in a showcase of a more intimate persuasion. We've already done your arms and legs, so why stop there? A world of opportunity awaits your darkest, guiltiest inadequacies. Size, my friends, is no object. We've got them all, in every imaginable length and girth. Don't be shy, boys, step right up. Try one of these babies on and give it a whirl. Take it on home to that special girl you know you never really satisfied up until now. Trust me, what you are down there is nothing compared to these high-octane production models. You know you'll be happier with an extra inch or two to give you that boost to godhood. And, as we reach the end of our business day, you can see the shoppers walking out single file in their new trim fittings, fine cattle specimen, ready to show their new selves to the world with conscience and individuality lost in a haze of dreams come true. We take pride in our jobs here at the Body Part Market. We're doing the Lord's work, giving people the opportunity to change anything they want about themselves. You know, we're doing the work that God should have finished while he had the chance. But even with our excellent business rating and lifetime warranties, there's one thing we can never guarantee. You see, nobody walks into the body part market and buys nothing. But nobody leaves even the least bit happier than when they first came in. If everyone in the world were to start loving themselves just the way they are, we would be bankrupt within the hour. But our investors need not worry about this unlikely scenario, because self-hatred will never go out of style. And as we fit our customers with the trappings of their perfect bodies, each one's told our company motto: you can change everything except what you see in the mirror, but you might as well try. The cat is on the table, the cat is under the cat. חברים, עוד משתתפת מהסדנה שלנו מחכה, היא כבר נותנת לי מבט של נו, יאללה, אז יאללה, קבלו בבקשה את עינב! תלמידה די בסדר, אפשר להגיד מעל הממוצע. אוהבת ללכת לבית ספר. אני בת בכורה, ואסור לי לאכזב את הכבוד של המשפחה. ההורים שלי מהנדסים, ואני ילדה די ממושמעת, בדרך כלל עושה מה שהם אומרים. אז יום אחד סיפרתי להם שקיבלתי 99 במבחן בלשון. התגובה שלהם הייתה כזאת:
עינב, את תלמידה מצוינת, אבל בינתיים תשקיעי רק במקצועות ריאליים. יש לך ראש אנליטי, למה לבזבז אותו על משהו אחר, לא קריטי? הרי את רוצה שכסף לעולם לא יחסר. ולפני שיהיה מאוחר, אסור לך לפספס שיעור מתמטיקה מחר. מתמטיקה תסדר אותך בחיים. היא תקנה לך כלים נרחבים, ואז תוכלי להגיע גבוה לשחקים. בקיצור, לטכניון. אלגברה וגיאומטריה זה הבסיס להכל. בלי פיזיקה מורחב, את פשוט כלום כביכול. שאלתי למה והם ענו שאני לא באמת צריכה לשאול. הם אמרו לי, עם ידע כללי לא קונים במכולת. 99 בלשון, זה שווה כמו פסולת, אל תשקיע באף מקצוע הומני. זה חרטה, זה שטויות ואין בזה מני. רפואה זה בסדר. ואני? אני ילדה צייתנית. אהבתי לשבת בסתר בשיעורי אנגלית, עברית וערבית. אהבתי את הדקדוק, את התחביר ואת הדבק שמחבר בין המשפטים. ואהבתי בעיקר מילים. אז איך בכל פעם שהיה טקס מצטיינים עמדתי שם עם הפרס על הציון במדעים והפסקתי להשקיע בלשון. בסוף הלכתי ללמוד בטכניון כי הם כולם אומרים שהוא מקום ראשון. סך הכל מוסד אקדמי נחמד, לא משהו מיוחד. סך הכל פותרים פה דברים קצת יותר מורכבים מאחד ועוד אחד, אבל כאן לא מדברים כל כך מילים, מדברים באפס או אחד, כי זו השפה של המכונה. אז האם אני כאן באמת מתוך בחירה? נדמה לי שאני כאן כי לא הייתה לי כל כך ברירה, ועם ה-99 בלשון כבר אין מה לעשות. אולי אפשר רק לקוות שאת הרצון החבוי הזה אני אמצא, והכי חשוב, שאמא תהיה מרוצה. טיפ לכל מי שחושב שהחבר הטכניוני שלו כזה גאון, תשאלו אותם שאלות מתמטיות פשוטות בזמן נהיגה. הם לא מצליחים את זה, מניסיון. חברים, נשארו לנו עוד 3 משתתפים בסבב הראשון שלנו. כל הדרך מהפקולטה לאווירונאוטיקה, שאין לי מושג כמה היא רחוקה או קרובה לפה. קבלו בבקשה את ידידיה כהן! איפה אתה? מקווה שלא ברחת הביתה. הנה הוא עושה דרכו אלינו. הוא עובר דרך אחד, עובר דרך השנייה. מפלס דרך בין כיסא ריק לבין אדם יושב. והוא מתקרב אל עוזר, זה בא אלוהו. Surely get down, good lord. לא? זה לא ערב מהסוג הזה? טוב. אתם מכירים את זה ש... גם לא כזה. טוב, אני חייב פשוט לענות. תנו לי שנייה אחת. כן. כן, אמא. כן. מה המצב? ומה שלום אבא? נו, אמא. נו, אמא, את לא צריכה לחזור לזה. לא, נו, כשאת אומרת את זה ככה, זה קצת מפזה. אותי, כי מאיפה ידעתי שככה זה יתגלגל? נו, ולא באמת הכל הלך לזזל. אולי פשוט כדאי שאני אתנצל? מה את אומרת, לצלצל? טוב, נו, ברור שאני נעלב. מי תיקח אותי עכשיו? אני כבר לא צעיר, ולמצוא שותף חדש בגיל, זה סיפור. ומה עם אספי? את יודעת שמי שהכי נפגע מהדברים האלה זה לא בני הזוג, זה מי שמסביב. טוב, לא, אל תביא לי את אבא עכשיו. אני באמצע משהו, אני חייב לזוז. ביי, נשיקות לכולם. זאת הייתה השיחה הראשונה מיני רבות, ובסוף נשברתי. זאת אומרת, ברחתי או הפסקתי להשקיע, פשוט
החלטתי שיום אחד לרשויות אני מודיע שככה זה לא יכול להימשך, אני כבר לא אדם, אני אור מהלך. הכרנו בסמסטר הראשון ומיד היה קליק. הוא ידע אלגברה ואני לא, אני ידעתי שפת C והוא לא. הוא עלה על זה שכל אחד עושה חצי הגשה ואני גם. הכל התקדם מאוד מהר משם. היינו יחד כל אותה שינה, לילות ארוכים שעברנו בלי שינה כי הייתה הגשה למחר. באמת הכל היה נהדר, אבל זהו, זה נגמר. כן, זה קרה עכשיו, אז שכחתי. לפני חצי שנה הודעתי שזה הסוף, שמעכשיו את ההגשות שלו הוא יכול לאסוף. לי זה כבר היה יותר מדי. אז נכון, אני קצת נואש, אתם מבינים? יש מישהו שחסר לו שותף למעבדה במבנים? אתם חייבים להבין, נכון שזה מוזר, אבל עם כל הזמן שעבר אני מרגיש קצת כמו זר בסצנה. פעם לא חשבתי שאני פועל. חודש עבר היינו אצל צוות הקורס בבוררות, ולשנינו כבר היה ברור שמדובר בטעות, אבל למתרגל אין כוח והוא לא רוצה להזין נתונים חדשים ביוג'י. הוא מנסה לברר אם כבר קלו קיצים, ואנחנו פשוט מבהירים שאנחנו כבר לא מרוצים מהקשר, והוא נהנח הנחה עמוקה ואומר, שתדעו, כל סמסטר זה ככה, תמיד יש זוג אחד שלא מסתדר. משם המשכנו לחלוקת נכסים, כי זה לא משנה אם קצת כועסים, הכי גרוע כשזוג סטודנטים נתפסים משתמשים באותם רפרנסים. אני הצעתי שהוא ייקח את זצמח, אבל אני לוקח את בלדך, הוא חשד בי שאני מסתיר פתרונות לקורס אחר, ומשם באמת הכל יידרדר. לא שהוא טעה, כן מתוקים, אבל אני יודע בוודאות שהוא מסתיר פתרונות לטכן מסוקים, והוא אפילו לא לוקח את הקורס. אני חושב שהכי קשה היה להסביר לאספי. אספי הצטרף אלינו אחרי שנתיים שהיינו ביחד, ואומנם הוא לא היה מתוכנן, אבל אהבנו אותו כל כך. אני זוכר כמה הוא היה מדוכדך אותו יום שנכנסנו לחווה והוא כבר היה מלוכלך עד הברכיים בדינמיקה. אמר ששעתיים הוא כבר יושב ומתרגל, וכשהסברנו לו שהוא שכח נתון, או איך הוא השתולל, צעק בקול גבוה כל כך, קוסום עם התואר הזה, הייתי הולך להיות טבח. ישבנו איתו הרבה וניסינו להסביר על רגשות שנעלמים ועל סיבות למחביר, אבל לא נראה שהצלחנו להעביר את המסר. בואה בנו ושואל מה אנחנו רוצים ממנו, אז זה. הוא הסתדר, יש לו הצעות משותף אחר. כשאמרנו שזה בסדר לשאול שאלות, הוא אמר שעל הזין שלו ושאנחנו מפגרים עם קבלות, אבל לא כעסנו ממש, כי בכל זאת, לא כל יום המשפחה נקראת ככה. ופתאום בשבוע שעבר קרה נורא מכל, אספי תפס אותנו באמצע. תבינו, היינו בודדים וזה לא היה קל, כל אחד בעצמו הרגיש קצת אומלל, כל פעם שנדרשנו להגיש גיליון בחלל, ובכלל הוא לא היה אמור להיות בחווה בשעות האלה, יש לו מלאג בבוקר. אבל היה מאוחר, בערך 6:30, והיינו לבד בחווה, ותבינו, זה לא שיש בינינו אהבה, אבל פתאום נתקפנו כזאת אכזבה על איך שהכל נגמר. השעה הייתה מאוחרת, והשעות רצו וכבר היה מאוחר, ולפני ששמתי לב, כבר הגיע מחר, פונה אליו בלחישה מאוסה, תגיד, יש פתרונות לדחיסה? ישבנו ביחד עוד כמה שעות, סיימנו הגשה והמשכנו לעוד הגשות. ולפתע אספי מתפרץ לחווה, לבושו מהודר, לגרונו עניבה. חזרתי מחתונה והיה מטומטם, בדיוק הולך להגיש את מכה, מה איתכם? ויארנו להסתדר ולשבת בנפרד, ובינתיים אספי כבר הדפיס וירד להגיש את ההגשה לתוך התא, כנראה כבר נמאס לו מנוכחותנו השקטה, לא עבר זמן רב והשותף לוחש. מכאן זה לא קורס של מגישים לבד, אספי לא איבד אמון בממסד. תודה לחומוס. אחד לפני אחרון לסבב זה, קבלו את איליה! אוקיי.
טוב. שלום מריאן. מה שלומך? איך הכל? איך הבריאות, הבדידות? מה את קוראת עכשיו? שירה או ספרות? אגב, מה שלום הבן שלך ואשתו? אני זוכר שקארל סיפר לי שהתרגשת כל כך כשהם התחתנו. אני זוכר שגם את סיפרת לי, כשהייתי פוגש אותך אצלו, היית מנסה לספר לי על שירה, שהוא היה עוצר אותך מלפרט בהגזמה שהייתם מדברים איתי יחד. שתי אנשים שונים כל כך עם אהבה גדולה. וכשהיינו נשארים רק אני והוא לבד, היה אומר לי על כמה הוא פחד, שאת תשארי בלי אף אחד. עוד לפני שהוא עבד, ולא ידעתי אם הוא פשוט שכח או לא, עד היום אני מאמין שזה פשוט היה הדבר הכי חשוב בשבילו, כי הוא לא פחד ממוות. זה לא שינה דבר. בן 86 ומאוהב כמו נער, הוא חשב עלייך כל הזמן, ודיבר עלייך בכל שיחה. הוא הרגיש הרבה יותר מכל מה שאני קראתי לו אי פעם, אהבה. אני רגיל, סטודנט עמוס, טיפה יותר מדי פעיל, איכשהו יוצא שאני מגיע לכפר סבא רק לנוח. ואין פלא שאין אף פעם זמן, אז משפחה צריך לזנוח, זה כאילו לגיטימי. אז נפגשים רק כשחייבים, זה סוג של קשר שאנחנו אומרים שהוא קרוב ואינטימי, אבל כמו איתך מריאן או כמו איתו. הרי הוא ביקש ממני אז כל שבוע לבוא, לשבת, לדבר, רק לספר על מה קורה. על לימודים, על נשים, על ספורט, על מה אני חושב או מה אני עושה, זה לא היה משנה, הוא רק רצה להקשיב. ואולי אם אפשר, אז לפעמים להגיב ולפתח שיחה, ואם לא אז לא נורא, אבל שאם יש זמן אני אקפוץ, אבל זה לא קרה. מרגיש רע? קשה לקרוא לזה ככה. לא נכנסתי לחדר שלו מאז אותו יום. כל פעם שאני נכנס לבית הזה אני בוהה בקיר של הסלון שמעבר אליו החדר נמצא, באיזו ציפייה שרק להתכנס לדלת, לעבור, ואני שוב אספר לו על מה אני עושה, או מה אני עובר, או מה אני רוצה, זה לא קורה, ואני רק בוהה והולך הלאה. נו, זה לא היה ככה תמיד. פעם קודמת הייתי אצלו כל יום. הייתה תקופה של דיכאון, הוא היה אחרי ניתוח לא מוצלח, ואני ממש לרגע חשבתי שהוא כבר הלך. ואז הגעתי, וישבתי, ודיברנו כל הזמן. פתאום כשזה היה כמעט הסוף, פתאום היה ניתן למצוא זמן. ובאמת סיפרתי לו הכל, על הקשיים והכאב, על השביזות, על כישלון, על שברון לב ומבחנים שלפעמים אני חושב שלא יכול, על העצב שחוזר כל הזמן, על הביטחון שהוא ישרוד, שלא הספקנו לדבר מספיק, שצריך שנדבר עוד, כשהוא יכול לדבר אז הוא עונה. וכשהיה מונשם הוא הסתכל. אבל דיברנו דרך הקשיים, לי כבר לא נשבר הלב לבד, הוא כבר לא פחד שלך אחרי המוות שלו, שלך לא יהיה אף אחד, שאולי עוד יש סיבות להישאר. באותה תקופה החזקנו בחיים שלו יחד. ולא מצאתי זמן בפעם השנייה. הוא שוב היה בבית חולים ולא הייתה לי אף שנייה פנויה. אני למדתי או בזבזתי זמן או שהייתי בצבא, והוא גסס לו שוב במהיר. ראיתי אותו לכל היותר פעם בשבוע והוא התחיל לשכוח. לא היה לי זמן לבוא יותר והוא כבר לא מאוד יכל לדבר, ולא היה לי זמן לבוא יותר והתחילו לדבר על שבועות אחרונים, ולא היה לי זמן לבוא יותר, ולא היה זמן כמעט בכלל, וכשהגעתי הוא חייך. היה לו רע ואף אחד לא ממש ידע מה לעשות, הוא לא דיבר, הוא הסתכל והוא הקשיב, היה אפשר לראות. אז דיברתי שוב על מבחנים, ועל בנות, ועל דברים שוליים, כאילו אני כבר יודע מה הוא ישאל. אז המשכתי לעוד ועוד ועוד דברים, כולם הלכו, כבר היה עייף, לא היה לו זמן כמעט, ועכשיו היה לי זמן, אבל כבר מאוחר. אז הלכתי, וביום ראשון היה אמור להיות בן 87. טוב. חברים, אחרונה לסיבוב הזה, יש לנו מופיעה שנעלמה. פעם ראשונה שנעלמה לי מופיעה, אז אני צריך את העזרה שלכם למצוא אותה. בשלוש כולם נצעק שרה בואי. מוכנים? שלוש, ארבע ו... שרה בואי! קבלו בבקשה את... הלכה לאיבוד ושבה אלינו. טוב, קטע קצר וממוקד, אז תחזיקו מעמד.
סליחה שצריכה להיאמר. אני ברחתי, נסתי על נפשי, נעלמתי, לא הייתי. היה לי קשה, קשה להכיל אותך כשאין לי מקום בשבילי. ראיתי את העצבות שלך, לא התעלמתי, אבל שקעתי במה שכואב לי. נמנעתי מלשמוע אותך, כי תבין, הזכרת לי אותי, שיקפת לי את כל מה שקורה בתוכי. אז הלכתי. לא הצלחתי לעמוד ולראות, להתבונן מקרוב עליי. אז נשארת לבד מבלי להבין לאן אני הולכת ואם אחזור, ואני שוב מתחמקת. השארתי אותך לבד והרגתי אותנו. תבין, אפילו לא בכיתי. כן, ככה אטומה הייתי. סגורה ונעולה בתוך תיבה, אין יוצא ואין בה. אם לא אדבר על מה שכואב לי, אז כעיקרון הוא לא באמת קיים. לא באמת נוכח, וככה זה נוח. חסר תחושה. אבל עכשיו אני טיפ-טיפה יותר פתוחה. אוחזת בכל תחושה. מוכנה להודות שטעיתי כשנטשתי. יכולתי להתמודד יחד איתך. יכולתי לשתף ולחלוק, אבל לא אפשרתי מקום להיפגע. אז שתדע, אני מבקשת סליחה, אבל לא מצטערת, לא מצטערת ואפילו מודה לך. כי ככה הבנתי, למדתי וחשתי על בשרי, שעדיף להיות ביחד מאשר להישאר לבדי. חברים, נגמר לנו הסבב הראשון, היו לנו 8 מופיעים, אנחנו נצא לרבע שעה הפסקה, זה זמן להזמין בירה, זמן לקנות המבורגר, זמן להזמין את הצ'יקן נאגטס, שמעתי עם מדהימים. בזמן הזה, תריעו לבן אדם שעובד פה הכי קשה, רון בסלר על הגיטרה. אנחנו לוקחים רבע שעה הפסקה ונחזור לסבב שני קצר יותר, בסבב השני יהיו 4 שירים אחרונים. בינתיים רון ישיר וינגן לנו, תסעדו ותרבחו, תקרא. תודה לאלפי שאירגן את הערב הזה, באמת הוא קל, הוא גם סידר לי אחלה מקום להופעה, כבר ראיתי הופעות כאלה, אבל מפה לא. השיר הראשון מתחבר לסופה שהייתה בזמן האחרון, כאילו לא כזאת סופה, אבל כן. טוב, תהנו מהשיר. פספסתי את הקשר הראשון, אין מה לדאוג, כי הוא לא האחרון. אלבש צעיף וגם חולצה, ואותך סוף סוף אמצע. כדאי שתקלי פה עוד בין השלומיות, לאן את הולכת?
כי את החורף הזה תהיה הכל עקר. או או תהיה הכל עקר, תהיה הכל עקר. יש אנשים שאומרים שהקיץ והחורף זה אותו דבר, אבל לי בלילות של החורף יותר קר. מחפש לא סתם מי שאין לחליקה בלילה את הכל קר, שחורף בא ושום דבר. אז מה אם פספסתי את הגשם הראשון? אין מה לדאוג, כי הוא לא האחרון. אל בקצעים ו... ואותך סוף סוף באמצע. אהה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 
דיה חולקת, או, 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 דיה הגשם השני אולי הקטעתי עזוב, עזוב ששיר אמפי עצירות לא לוחש, משמיע קול כל יום שעובר אני כך חזק יותר לא נותן למילים לעוד זה לחדור אותי כוח הרצון הוא השריון שלי הוא השריון שלי הוא השריון שלי שמעתי מה עשיתי מתנפח כבר הראש מה תדע מותר לי ומה עשור עליי שואף מה נראה עליי ואומר שזה טוב גם לעצור אבל שואף אוויר ויודע שאני יכול כל דבר יש את הזמן שלו אז אל תיתן לי אנשים להגיד לך ש... כל יום שעובר אני מכאן חזק יותר לא נותן למילים להראות ולחדור אותי כי כוח הרצון
טוב, השיר הבא זה שיר שעוד לא ניגנתי בהופעות. זה שיר שמוקדש לכל האנשים שמרגישים שאין להם מספיק זמן לעשות את כל הדברים שהם רוצים לעשות. זה נוגע להרבה אנשים פה, אני בטוח. אז השיר הבא נקרא יותר זמן. הלוואי שהיה לי יותר זמן לעשות את כל הדברים שחלמתי עליהם מזמן. רק עוד שנייה וכך דקה, רק עוד דקה וכך שעה היו מזלים אותי אבל צריך ללכת ללמוד, אבל צריך מחר לעבור מלכבה כזאת שלאור. מה גורלנו, מה לעשות, האם אי פעם מוכר לחסור ושאני משתוקק להיות יותר. Yeah.
אחד ואנחנו חוזרים, זה הזמן להזמין בירה אם עוד לא הזמנתם, זה הזמן להזמין המבורגר, זה הזמן לתפוס מקום, יש כמה מקומות שהתבנו, זה הזמן להתמקם, עוד שיר אחד ואנחנו ממשיכים לסבב השני. אהבתי, אהבתי. טוב, השיר האחרון שאני נגן הוא שיר טיפה עצוב. הוא מדבר על פרדות, אני חושב שזה יהיה די ברור מתוך השיר. יאללה. שוב רוצה לדבר השפתייך השקור כמה ימים יש תרח בין נמות לבין נחיות לא רוצה להתמודד כאן לשם המסניים מגלח תרח כמו בעצם מסתיר מדברים ושופטים מנסים להסביר את השקר זה קשה אבל אני לא בסדר אני תמיד יבוא את הפתים ערב טוב, ריח חדשות מפי אב החונטה. בשעה 8:30 מספר חוליגנים תרבותיים השתלטו על המיקרופון בפאב החונטה והחלו עושים בו שמות מילוליים. מיקרופון אחד הותח ברצפה באכזריות ומאז לא נצפו עקבותיו. וכעת לספורט. אין לי מושג בספורט, אז נעבור הלאה לפינת התרבות. חברים, אנחנו מתחילים את הסבב השני שלנו! אל הסבב הזה אני מזמין לפתוח את האיש שיחתך בכם מילים בשפה שרק דונלד טראמפ מבין, סתם לא.
כנראה שאתה רק לא באמת מבין אותה. קבלו בבקשה את עופר ישחייק! From the Garden of Eden, God spoke to me. From the Garden of Eden, God spoke to me. He says, hate thy neighbor, for he is different from thee. For he has no right to walk free in a world wherein you are the first lieutenant of divine providence. God cheers to me with 300 million voices as I carpet bomb the places where the heretics roam. As I take away the children of same-sex couples, tear the clothes off transsexuals, and drag my sisters through the dirt by the hair. Whispers through thunderous applause as my soldiers of love march row by row by row into the streets, snatch young boys and girls from their mother's arms and turn them into black-eyed, contemptuous instruments of faith. You must choose, God says, between the light of purity and the weak darkness of tolerance. Oh, my father, I say to him, show me the path to righteousness. And all of us, together, the 300 million voices of God will go to church. We'll sing the hymns of our saints Sia and Selena Gomez, Justin Bieber and Kanye West. And at our humble request, the shepherds in their black suits and their ties shall step forth from behind the altar to soak thirstily in our adoration. Come ye to our sovereign nation, and in our prisons we shall liberate thee from the bondage of thy soul. From the Garden of Eden, God spoke to me. He says, love thy neighbor, for your brother is he. Any passing difference between thee is not but a cipher of my own brilliant design. God looks on with 300 million pairs of silently approving eyes as I write his word on organically sourced, gluten-free papyrus. Thou shalt know prejudice only against those who practice it. God nods with 300 million sharpened chins as I wield my words as scalpels and cut the vocal cords from the throats of the sexist, racist, and homophobic waste of space which God has put in my path to test my faith before turning them on myself and slicing my own erroneous assumptions into toxic confetti so that I might purify my spirit. And all of us, together, the 300 million voices of God will gather in a neutral, non-denominational setting, sit on organically sourced gluten-free chairs and feel offended and indignant, snapping our jaws at the dull hum of hatred haunting us from beyond the windows. Join us, we cry, and we shall show you the path to justice. Amen! From the Garden of Eden, God spoke to me, but not with words. His 300 million voices lay silent and still, and in his infinite wisdom, God showed me a vision of a world without him, where walking the middle path between hatred of the other and deafening love of the self is taught in every school, where isms are only spoken of when a child wakes from a nightmare and cries, "Mother, I dreamed, and someone didn't like me because of the color of my skin or who I love." Where no man cries like a woman because men cry however they like. Where no woman need fear the men who don't know this. Where fat, skinny, short, tall, gay, lesbian, transgender, black and white, and everything in between are nothing more than colors on the paintbrush of creation. Meaningless and inconsequential as the names we give them, God showed me a world where we know how to hate each other, but choose not to. And God says to me, I cast Adam and Eve from the Garden of Eden because I erred in placing them there to begin with. Whether I exist matters not, O sons and daughters mine. Your promised land lies in the palms of your hands and the tips of your tongues, in your softest whispered words and your smallest acts of kindness. I wove Eden's breath into the very fiber of your being as I sculpted you in my image. I buried its flesh beneath your sinew and bone. Who went to which mountain? Who saw the burning bush? And who turned water into which kind of wine is irrelevant, my children, because it was the air in your lungs that blew down the walls of Jericho. And in your fictions of me, you have forgotten the things that I wrapped around your hearts to keep them beating. I have given you Eden, and now you must build it for yourselves. Thank
לפעם שנייה, האישה מהסיבוב הראשון, קבלו בבקשה את אורלי! מוכנה, לא קחי את הסוודר וגם לא סתם מה נשמע. וזה היה נמשך ימים וגם שבועות עד שאבוא ואתוודא שאני הגרועה בבנות. הפעם הראשונה הייתה כשהייתי בת 4 או 5. חזרת ביתה עם שקית עם בגדים חדשים לאחיותיי ולי לא קנית. ואני התעצבנתי ואני אמרתי, למה להם את תמיד קונה בגדים חדשים ואני מקבלת את הבגדים שקטנים עליהם? ואת כעסת עליי, ואמרת, את קנאית קטנה וחצופה, אני לא מדברת איתך עד שתבוא לבקש סליחה. ובאמת לא דיברת אליי, ואפילו לא הסתכלת. והלכתי למראה לראות שאני קיימת, והלכתי לישון בלילה טוב. בבוקר הבנתי שאין ברירה, ואמרתי לך, סליחה. מאז אמרתי הרבה פעמים סליחה, סליחה שלא... סליחה שהייתי לא בסדר, סליחה שלא נבהלתי כשאמרת שאת לא מרשה, אני באמת אהיה צייתנית וטובה. אבל תמיד הייתה הפעם הבאה, כי קשה לעקוב אחרי כל האיסורים שעם השנים גם מתרבים ומשתנים, וטבעת החנק לא מרפה. וכל איתוי מבחינתך הוא לגיטימי גם אחרי לידה ראשונה. היינו זוג צעיר עם פרי אהבה משותף. תינוק מתוק כל כך. בחרנו לו את השם נועם, כי רצינו שתהיה לתינוק המקסים הזה ברכה, שיהיה לו נעים, שיהיה לו טוב, שההורות הטריה תהיה טובה גם לנו. אבל את רצית שנקרא לו על שם אביך שנפטר. זה לא התאים לקרוא לו צבי. זה לא התאים לקרוא לו על שם מישהו שנפטר, בשם שני זה מכביד ומיותר. ואת הברית עשינו עם מעט משתתפים, והגבלתי אותך רק עם 5 מוזמנים. שוד ושבר זה היה, לא הצלח להתגבר, שכחת שבאת אחרי לידה, צריכה קצת עזרה, קצת תמיכה. השארת אותי שבורה ורצוצה, לילות ללא שינה, הורמונים סוערים, ואני יושבת מניקה ובוכה, בוכה, בוכה ובוכה. ואני כבר גדולה. השנים חרצו בסימנים, יש לי קמטים בצידי הפנים. בין שערות ראשי מבצבצת מעט צבע, הקמתי אחלה משפחה. בעבודה חושבים שאני חכמה וראויה, אבל בשבילך אני עדיין חוצפנית, לא צייתנית ומאוד מאוד מרדנית. ואת שוב לא מדברת איתי. היית דווקא סבתא שמאוד השקיעה בילדים שלי. ואפילו אהבת אותם, והרסיסים מהיחס הטוב הזה הגיעו גם אליי, וזה היה נעים, וזה היה טוב. הרגשתי שיש פה תיקון, והכעס והמרמור של כל השנים התפוגג לאט לאט. חשבתי שיש לי חסינות. חשבתי שאני יכולה לבוא ולומר לך בכנות, שנהג לפי באיזה עניין בחוסר הגינות, ושיש לך אנטי למה שיוצא לי מהפה. שוב צרחת עליי ואמרת שאני איומה, ושוב דרשת את נועל הסליחה. אבל הפעם לא באתי לבקש סליחה. כי די, מספיק. אבל זה נמשך כבר כמה שנים.
ואת זקנה, וגם אבא זקן, ועם שאר המשפחה זה לא מסתדר, ואני לא אומרת סליחה, גם אם יגידו את בת רעה, ואיפה, איפה כיבוד ההורים? אני שברתי וניתצתי את כל הכללים. אני קיימת אפילו שאת לא רואה, ואני נושאת את השקט, נושאת את הדממה. קבלו בבקשה את רון. השיר הזה נכתב בהשראת השיר אוף גוזל. אמא, בבקשה, לא לבכות, באמת, זה מביך. יש כאן ציפורים אחרות. נו, אני יודע שאת רוצה אותי תחת הכנפיים שלך, אבל אני כבר לא גוזל קטן. ומאז שהייתי ביצה רציתי להתגלגל בעולם. וסוף סוף החלה עונת הנדידה. בידעת שהשנה תורי, אז אני לא צריך את הוואי במשברים. אני יודע שמזג האוויר שם סגרירי. אמא. אני אוהב אותך, אבל בבקשה, תשחררי. אמא, מה דעתך? נכון אחלה כן? מיקום אדיר, על ראש הברוש שבחצר, באמצע העיר. נו, את נוחבת על כל דבר להעיר, אני כבר לא פשוט העיר. ברור שהיא לא גדולה כמו הכנים בפרברים. אמא, את פשוט לא מבינה בכנים של צעירים. אמא, אני לא רוצה להיות נקר. זה לא עושה לי טוב. אני מבין שיש בזה אחלה כסף, אבל אל תדאגי, זה לא שאני הולך לגור ברחוב. נו באמת, תהי נחמדה, ציפור, שיר, זו כן עבודה. הקמתי מקהלה עם כמה בולבולים, נרשמנו לציפור נולד, ואם אנחנו מתקבלים, אנחנו יכולים להיות גדולים. אמא, את זוכרת את דרור? אז הוא לא סתם השותף שלי לכן, כבר כמה שנים שאנחנו זוג יונים. אני יודע שיקראו לי את הבאס, אבל לא אכפת לי איך אני נתפס בקרב כל המשפחה. אמא, למה את בוכה? לא, זה לא אומר שאני פרפר, אני עדיין אני, אני עדיין פשוש ואני נזהר, אני מעדיף ציפור אחת ביד ולא מחפש שתיים על העץ, ואני לא מתרוצץ מכן לכן, וגם אם כן, למה אני צריך להתגונן? זה לא כזה נורא! יש המשך. אני לא צריך עזרה. את צריכה זמן להקל, את יודעת מה? תלכי להזל! חשבתי שתתמכי, אבל עזבי, פשוט תלכי. אמא, מה את חושבת? שככה פתאום את יכולה לשלוח לי עונת שלום? אחרי שלא התראינו יותר משנה? מבחינתי, שום דבר לא השתנה. את יכולה לקחת את הענף, עם הזיתים, ולדקור אותו איפה שאת מטילה ביצים. תעופי מכאן! אני לא רוצה לראות אותך יותר בחיים. אמא? זה פשוש. אל תלחצי, אני בבית חולים לחיות. לא, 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 זה סתם שטויות, פשוט עפתי עם הרזה הבא וזה נחליל שיקור, חתך את השמיים והוא לא הספיק לעצור. לא, דרור לא קרה. נפרדנו מזמן. אני פשוט כאן לבד, אולי תבואי לבקר? לא, לא, עזבי, שכחי מזה, אני מצטער. את באה? תודה, אני אשמח. אמא, אני אוהב אותך. תודה רבה. טוב, אני אגיד את זה כי זה מתבקש. להקת הבולבולים, שמעתי כמה לעיתים שלהם, מוצלח במיוחד. חברים, יש לנו עוד שיר אחד לסבב הזה, אבל כמו שנאמר בילדות של כולנו, עוד שיר אחד ובסופו, הפתעה. אז עוד שיר אחד אחרון, קבלו בבקשה את טניה! להעיר הערה, הרבה אנשים שאלו אותי, נגליג זה קופסה מעץ, אוקיי? עכשיו אפשר להמשיך, סבבה. כן, אני מוכן. אוקיי.
אני קוברת שלדים מתחת למיטה. בארון, על הקולב, מתחת לכיור במטבח. זה בזבוז לקבור באדמה. אני רוצה לראות מה קורה להן שם, מתחת לבוץ ולצמחייה. אז אני משאירה אותן קרוב ומוודא שהן עוד שם. שאף אחד חלילה לא מצא אותן. לא טיפלתי בגופות, לא ניקיתי מהאור, מהבשר, והשארתי רק עצמות, קברתי אותן כך, כפי שהיו. בבגדים, עם העיניים פעורות. יש לי אחד מכל שנה. נכון, עכשיו יש כבר 23. אלו לא גופות של אחרים. אותי אני קוברת כל שנה מחדש. כמו נחש משילה את עצמי של השנה שעברה, מרימה אותה בעדינות, מקפלת הכי קטן שאפשר, ומניחה במקום הפנוי הבא. כל כמה ימים בודקת את התקדמותה, עוקבת בזהירות תוך כתיבת הערות איך לאט לאט. הן מתנפחות, נרכבות, מתפרקות, הופכות למזון, לרימות, ונותרות רק העצמות. בלילות חמים עולה הריח שלה ועוטף אותי כמו שמיכת פוך עתיקה. בתוך הצחנה שבה אני חוזרת לאפר, הכל הופך כל כך ברור. כל שנאה עצמית, כל אשמה, כל מבוכה שאכלה אותי מבפנים בחיי כעת מפרקת אותי לחלוטין. לכן כל גופה נראית אחרת כשהיא מתעכלת. כי בכל שנה סניתי את עצמי קצת אחרת. בגיל 12 סניתי את כל מה שהייתי קודם. התנכרתי לרוסית, לילדה השקטה, הצייטנית, הקורבנית, לילדים שרדפו אותי על כל אלו. הגופה הזו שינתה צבעים מבעוד עדין לירוק ושחור. בגיל 19 נאכלתי על ידי פחדים שלעולם לא תהיה לי אהבה. הגופה הזו שכבה במשך שנה וחיכתה עד שאמצא אחת. ורק כשזה קרה, היא הסכימה לשחרר ולתת לפחדים אותה להקל. בגיל 21 התמלאתי בחרדה ולא היה מקום לעצמי כי אני לא הייתי מספיק טובה. הגופה הזו התנפצה לרסיסים ברגע שהנחתי אותה. כך אני לומדת על כל החיידקים שבהם נדבקתי. אבל הכי מעניין הוא השלד. כי את העצמות הרבה יותר קשה לשנות, ומה שנשאר בסוף, כשכל הריפוד נעלם, הוא מה שפגע הכי חזק. על העצמות ניתן לראות כל נפילה, כל פציעה, כל פגיעה. על עצמות לא רואים ליטופים ורקות, רואים מכתשים עמוקים כמו בלב ים ובמעמקים יצורים מוזרים שמנסים לנבור יותר עמוק כי רק שם הם יכולים לחיות. עם שיניים חדות ואורות מפתים כמו אותם אנשים שהבטיחו אהבה אבל ברגע האמת ידעו לעקוץ בכל המקומות העדינים. ומשנה לשנה אני תופסת אותם עם פינצטה ומוציאה כמו שערות מהאף. וכשכל זה יצא, מורחת את הסדקים באהבה ומשייפת בהבנה, עד שכל חלק בגוף הזה יהיה חלק עד לשד עצמותיו. כי אין דבר כזה יעבור עם הזמן. כל חרה שמישהו אי פעם עשה מקועקע על האור ובתוך האיברים חרוט בעצמות עם פטיש ואיזמל, האדם היחיד שיכול לאהוב את כל זה באמת. לקבל את כל הצלקות, לאהוב את הסדקים ולרפאם, זו אני. כי יש דבר אחד שלא משתנה לעולם, והוא עמוד השדרה. תן לי משהו רומנטי, תן לי ככה פריז. חברים, אין דרך טובה יותר מלסיים ערב עם קצת רומנטיקה, קצת לפתוח את הלב. קבלו בבקשה לשני שירי אהבה קצרים, את עינב ואת שרה. לסגור את הערב עם המתיקות הזאת. Yeah.
אתה אוגר בתוכך את כל הסירחון. אתה יושב בבית ומחכה לי ברצון שיזרוק עליך את כל מה שמלוכלך. אתה האור בכל יום מצוברח, אתה בבית ומחכה לי. ואתה נפתח ומכיל את כל הקטמים והפגמים, נסגר ולא נותן להם לצאת מתוכך. אתה עשוי מקש ויושב בחדר במוחה, מחכה לי בכל יום, בכל שעה. ואין בכלל מה להתווכח, כולם יעידו שלמרות הריח אתה מושלם. גדול, הגלגל, עם מכסה כזה וראש מורם, אתה מתמלא לאט לאט בקיץ. ומהר יותר בחורף, אבל בכל העונות אתה נוכח, אתה סל כביסה מדהים ומוצלח. אהובתי, זאת שתמיד שם בשבילי, כזאת קטנה, לא מטרידה ומפנקת בהתמדה, כמעט תמיד נוכחת ובאה לעזרתי, מפיצה חום ואור בלי לקבל בתמורה, חברים נותנים אותך חופשי ואני מחבקת אותך בכל כוחי, אז נסיכה שלי, קליפר יקרה, עם להבה אהבה ובוערת, תשתדלי להיות מלאה כי אני לא אחזיק אותך ריקה. חברים, תודה רבה שבאתם הערב, כמה תודות קטנות. תודה רבה לאגודת הסטודנטים של הטכניון, תודה רבה למרכז קהילתי קנדה, ובאופן ספציפי לספיר שכתבסה את כל הסדנה המהממת הזאת. תודה רבה לדניאל מהחונטה ולחונטה שירחו אותנו ותמכו לנו ונתנו לנו מקום ונתנו לכם בירות. תודה רבה לרון וסלר על המוזיקה. תודה רבה לכל המופיעים והמופיעות שתרמו לנו את המילים שלהם והלב שלהם והרגשות שלהם. אני הייתי אלפי, שיהיה לכם לילה מדהים. צ'או צ'או.